שלום חברים, נעים מאוד, שמי יניב וברוכים הבאים לטבעוני טבעי, ערוץ היוטיוב החדש שלי. אני גאה מאוד להציג אותו ורוצה לספר לכם שבערוץ שלי אני מקדם ואקדם נושאים שקשורים לטבעונות, כל מה שכולל את הנושא הזה, לפעמים בהרחבה יותר, לפעמים בהרחבה פחות, תלוי, זה ישתנה מפעם לפעם. זה לא חדש וזה לא סוד שהטבעונות בשנים האחרונות צברה תאוצה מאוד מאוד גדולה ומאוד גבוהה, וזה בא לידי ביטוי בפתיחה של מסעדות חדשות, מוצרים חדשים שפיתחו חברות מסוימות כאלה ואחרות, מסעדות שהן לא טבעוניות הכניסו מנות טבעוניות למסעדות שלהם, המודעות לסבלם של בעלי החיים גברה עד מאוד. פתאום כל אחד יודע מה זה עגל וכל אחד יודע מה זה פרה והסבל שלה והסבל שהם עוברים. ובשנת 2014 זכתה באח הגדול 6 תא גלבוע, שגם הביאה מודעות מאוד מאוד גבוהה לנושא. ואני בערוץ שלי אפתח ואקדם נושאים שקשורים לטבעונות, ויש הרבה על מה לדבר, אתם תוכלו לראות בהמשך. באופן עקרוני הטבעונות, לדעתי, אני חושב שהיא הדבר שיציל את העולם הזה מהארץ שהוא נמצא בו. לצערנו הרב יש הרבה וזה פוגע בבית שלנו ופוגע במקורות האדמה, המים והים, ויש מודעות הולכת וגוברת בשנים האחרונות לנושא הזה. אמנם גלגלי המהפכה, איך שקוראים לזה, בינתיים זזים לאט, לפעמים קצת יותר, לפעמים קצת פחות, אבל באופן עקרוני ישנה מודעות יותר מבעבר. אם לפני 4-5 שנים לא היו מסעדות עם מנות טבעוניות, אז היום בכל מסעדה טבעונית בטוח וגם לא טבעונית יש איזשהו היצע לטבעונים, וככל שעוברים הימים והחודשים אני רואה את זה יותר ויותר ויותר. אני טבעוני למעלה מ4 שנים, וכשאני התחלתי להיות טבעוני אז ההיצע היה מאוד מאוד נמוך בנושא של מנות טבעוניות ומסעדות וכו' וכו'. והיום יש הרבה פיתוחים של אוכל טבעוני גם בסופר. בעבר כשאני התחלתי להיות טבעוני לא היה אוכל טבעוני בסופר באותה מידה כמו שיש היום, והיום יש המון אוכל טבעוני, יש המון מוצרים, יש גבינות ויש תחליפי בשר ויש מעדני סויה ו16 או 17 או 18, כבר הפסקתי לספור כמה סוגים של חלב צמחי, שזה לא נגמר וההיצע רק הולך וגובר וכבר נהייתה מזה ממש תחרות, וזה נחמד מאוד מאוד לראות את זה. אין ספק, מעל לכל ספק, שטבעונות מטיבה עם גוף האדם, היא מטיבה עם הסביבה, בטח מטיבה עם בעלי החיים, שזה נושא מאוד מאוד חשוב, ואנחנו סך הכל רוצים שהעולם יהיה מקום טוב לחיות פה. מקום טוב לחיות פה זה דבר שהוא הכי אלמנטרי והכי בסיסי שיכול להיות. אנחנו רוצים לחיות בהרמוניה עם הבית שאנחנו נמצאים בו. אני אספר קצת על עצמי. שמי יניב, וכפי שאמרתי קודם, אני עברתי לטבעונות לפני קצת יותר מ4 שנים, אחרי שראיתי הרצאה שטלטלה אותי עד עמקי נשמתי, ההרצאה של גרי יורובסקי. ובעצם אחרי ההרצאה בשנייה אחת החלטתי שאני טבעוני, כי אני לא חושב שיש איזושהי אופציה אחרת
לא ראיתי שום סיבה לעבור לטבעונות בהדרגה או מכל סיבה כלשהי אחרת. פשוט החלטתי בשנייה אחת, ברגע אחד, בהבלחה אחת, שאני הופך להיות טבעוני. התהליך של המודעות במעבר לטבעונות סייע לי רבות. ירדתי המון במשקל, התחלתי להרגיש יותר חיות, יותר חיוניות, פחות עייפות, פחות שעות שינה בלילה. כשהייתי אוכל קול, גם כשהייתי ישן 8 ו9 שעות ביום, אז הייתי קם מאוד מאוד עייף, והעייפות הזאת הייתה מלווה אותי כמעט כל היום. וככל שהזמן עבר, אחרי שעברתי לטבעונות, אז העייפות הזאת נגמרה ובעצם היא לא קיימת היום. ואני חושב שתהליך כזה, לא רק שהוא מסייע ברמה הפיזית, הוא מסייע גם כן ברמה האינטלקטואלית, להבין דברים, איך תהליכים קורים בעולם, איך הם מתרחשים, מי אחראי על מה, וזה גם כן תהליך שעברתי של לימוד, איך הדברים עובדים פה, מה כאילו תעשיית המזון רוצה מאיתנו, ואיך זה בא לידי ביטוי ביום יום, ובפרסומות, ובטלוויזיה, ובאינטרנט, וכו' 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 וכו'. אז חברים, זהו רק הסרטון הראשון שלי, אני מאוד מתרגש, ויהיו עוד הרבה סרטונים בנושא הזה, ואני רוצה מאוד שתישארו איתי. אתם יכולים למטה לשתף את הסרטון, וללחוץ לייק, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים. אז תודה רבה וכל טוב.